והדק. בשנייה אחרי שנייה בואו ניצח אותי. בואו נשמיט של דק שלנו. נשמיט את הדק הזה שלנו 8. בסדר, יופי לכם, בסדר. עשיתי יותר הרבה דמג' עושים כאן את הפויזן שפרפר אותם. זה פשוט מצוין. נתחיל עם עם האליציה קולקטור. להתחיל עם המוסטיר. תדעו בחיים, זת. מי שפל זת ייקח את הזת. אני לא אפילו במשחק. זה פשוט פיראט. זה נראה לי זה מתחון, איזה שלי. וניצחנו. הפסיד, איי. הצחיקו לי קטן, ראיתי בגן, זנב לא ארוך ויפה. אני אתחיל עם האוג. לא בטוח. זה משהו שלא מתאים שאוג שנפעיל את האוג. אני אביא כל דבר. לעשות הרבה בידרה ונפעיל מוסקי טיר. מוסקי טיר. זה פשוט לא. מה אני עושה בחיים האלה? אני עשיתי ככלי. מי חולה חסר. חולם חסר. בוא לי דפוש אבל. פולי בניין. אני חושב להתחיל עם האלקטרולקטור. לא. זה מלא דמי. אני לא מאמין. אני אפסיד. אין מה עושים פיקה. בואי, אני חושב שאני יכול להגיד בזה בעיה? עם הפיקה. אוי, זה צריך שפרים. אני הולך להפסיד. לא.
למה? לא מבין איזה די קלאסי. איזה מיני פק. אתה יודע מה משמעות המילה הזאת? מה? קטן פקה? אל תיגע בי. מיר. מור, אל תיגע. אם אני יכול... אז אני יכול לקרוא לך מרמור. אתה הבטחת אבל שלא. אבל אני אומר מה. אבל מה קשור? אבל אמרת... מה הקשר? בסדר, אוכילן לי. בסדר, מרמור. איזה מרמור. אורקוש. מיני פקה, אורקוש. אורקוש. די! איך מכאן מרמור? סתם מרמור. אורקוש.